שמי ליאור סנטו, מפתח גוף מקצועי, בודי בילדר. אוקיי, פה נוגע, בואו נראה. רגליים, עמידה קוצה, יפה. פרונט, יפה, עמידה רגילה, בטן קוצרי, פרונט, עמיד ויינטר. רגל, רגליים, יפה. אוקיי, פרונט, פלאטפרד. שיטת העזרה והחידוש של דוקטור קובי עזרא היא פשוט מקצוענית. בכל סוג שבכלל נתקלתי עד עכשיו. אני בחרתי בקובי שיהיה בעצם התזונאי והסמכות המקצועית העליונה שלי כדרכי כמפתח גוף מקצועי. שהוא אחד ויחידי בתחום, כל השאר מוכרים אשליות כשהוא מוכר את האמת. אני כבר מסמיק. משהו שלך שלך, קובי. לא פה, לא משוחד ולא שום דבר. אני פטן בפיתוח גוף שלי, ככה אני גם בוחר את האנשים שלי. ומצאתי לנכון באמת לבחור בך. ואני חושב שזו הייתה הבחירה הכי נבונה שעשיתי מתחילת דרכי כמפתח גוף, וזה שדרוג באמת מאוד משמעותי שלי. מצוין, טוב לשמוע. תאומים, רגל אחורית, יפה. גב, לסגור, בדיוק. יפה מאוד. משולש, מאחור. מעבר למקצועיות שלך, של קובי לצורך העניין, הוא בן אדם באמת שהוא יודע להקשיב, הוא יודע להתאים אינדיבידואלית, באמת באופן ספציפי, את מה שאותו בן אדם מבקש, ובאמת לקחת את זה קדימה ובאמת לראות תוצאות. זוכר כולי תחתום, תאומי, יפה. מעבר לעובדה, שוב, שאני אציין שהוא מקצוען, הוא פשוט, יש לו אישיות מדהימה. הוא יודע להקשיב, הוא יודע לכוון, הוא נותן עצות, הוא סופלנות מפה עד הודעה חדשה, דברים שלא קיימים בכלל. יש לו אלמנטים באישיות שפשוט לא קיימים בתחום הזה, כי התחום הזה הוא מאוד מאוד מסוכן, כביכול, מבחינת תיאום ציפיות בין המטפל למטופל. אני חושב שקובי הוא באמת עילוי, ואני אישית שמח שהוא לצידי. מצוין, תודה רבה לך ליאור. בכיף. ביי.